זה מאוד הזוי שמבחינה גיאוגרפית אנחנו גרים 2 דקות אחד מהשני, אבל אף פעם לא נפגשנו. לפני הפרויקט האמת שקצת חששתי. אף פעם לא היה לי משהו נגדם, אבל אף פעם לא חשבתי שיהיה לי באמת איכשהו לתקשר איתם ולשמוע אותם. היי, קוראים לי עדי, מה שלומכם? هاي ما نسمع كوريم لي رنا برنامج السنة بيختلف عن السنتين اللي مرقت إنه فيه 500 طالب وفيه 14 مدرسة. המטרה של הפרויקט היא לחבר בין הקהילה הערבית לקהילה היהודית. אמרו לנו שאנחנו הכיתה שנבחרה לפרויקט הזה. أول شيء توترنا شوي لأني أنا ولا مرة يعني اختلطت مع حدا يهودي أو حكيت معه. התנגדו ואמרו תעבירו את זה לכיתה אחרת ואנחנו לא רוצים את זה. אבל אם הם מציעים לי את זה עכשיו, לא הייתי מוותר על זה בחיים. יחד לב אל לב נפתח בתקווה להבה. كتير أول سوينا 8 مفقشين على الهانج اوتس والتقينا مرة بمركز باريس لشلون مركز باريس للسلام. التقينا هناك مع بعض يوم كامل، عملنا هناك فعاليات. لما نشتغل واحد مع الثاني نشتغل معهم بنشوف إنه إحنا نفس الشيء وما نفرقش عن بعض كثير ونفس التفكير ونفس الطريق. בפרויקט המשותף שלנו בבית ספר דרסקי בחילמי שפי בחרנו לעשות יום ספורט משותף. قررنا نعمل هذا المشروع عشان نقوي العلاقة بين اليهود والعرب، اللي كمان هو الرياضة هي أساس ممكن تؤدي للعلاقة بين اليهود والعرب. אנחנו נפגשנו עם התלמידים של דליה, עשינו איתם סיור ולמדנו על התרבות הדרוזית ועל הדת שלהם. במפגשים שלנו אנחנו לקחנו את זה למקומות יותר נאורים וצבעוניים יותר מאנשים אחרים שלקחו את זה לצד האפל. ואנחנו הוכחנו להם שכן פשוט לחייך וכן פשוט לכבד. הפרויקט של הכדורגל בעצם החלטנו לעשות קבוצות מעורבות, תלמידים של אורט בנימינה עם תלמידים של אורט סלאמה. عشان نحاول إنه نمثل الشعب اليهودي والشعب العربي إنه لازم إحنا نلعب ولازم نعيش مع بعض بدون عنصرية ونحاول نتأقلم إنه لازم إحنا نعيش مع بعض ونكمل الحياة. ובאמצע החלטנו לעשות המנון שמשלב גם את השפה העברית וגם את השפה הערבית שמדבר על שלום. הכל התחיל בשיעור ערבי כששמענו על פרויקט חיובי. يا صاحبي خلي ايدك في ايدي خلينا نوري العالم كيف بنعيش. المشروع كان بين مدرسة أم باتيل بأشكلون إنه تكون غناية مشتركة اللي اختلط فيها كلمات بالعبري وكلمات بالعبراني، ونزلنا هذا الفيديو كليب على الإنترنت وكل العالم صارت تشوفه. احنا من مدرسة اخوان ناعورة والناصرة العليا سوينا تتسار مشتاف اللي هو كان يوم سبورت بيشير مشتاف. מערבבים את המים עם השמן והקמח מצה ומלח בקערה אחת. اخترنا نعمل برنامج طبخ الأكل اليهود بتعرفوا على الأكل العربي وإحنا العرب بنتعرف على الأكل اليهودي. העברנו מתכונים, אנחנו רשמנו את שלהם, הם רשמו את שלנו. كنا جبنا كل واحد الوصفة وتقسمنا كل واحد לקבוצות عرب يهود مع بعض وطبخنا الأكل تبعتنا. הצלחנו לעשות משהו ביחד. זה אומנם משהו קטן, אבל בתור התחלה זה משהו ענק, זה משהו גדול ועצום. תכלס האוכל של הערבים הרבה יותר טעים. בטח, מה קרה לך? גיליתי הרבה אנשים מדהימים, באמת שלא פוגשים כל יום. וזה דבר שחבל לפספס, זה חוויה מדהימה, ואני שמחה שעברתי אותה. وهو برنامج كتير حلو اللي بخلينا احنا عشان شباب جايين على المستقبل ببني جسور السلام مع اسمه جسور السلام. גם אם השפה עצמה שונה, אנחנו מדברים באותה דרך ויש לנו אותם כוונות בסופו של דבר, ואני הייתי מנסה להביא לשינוי של שוויון. إسا أنا يعني بمشي بالشارع خلص بعرف إنه هدول الناس زيي بحكي معن بختلط معن حتى باكل معن بعمل إيش ما بدي معن. אתה צריך לדעת להיפתח ולראות כאילו שזה אותו דבר, כאילו זה אותם אנשים כמוך, אין הבדל מסוים. זכינו להיות בפרויקט הזה. זה לא משהו שכל בית ספר עשה את זה, וזה לא משהו שכל כיתה עשתה את זה, וזה לא משהו שכל ילד עושה את זה. כי אם הפרויקט הזה לא היה, אני לא חושב שהיינו יוצרים איתם קשר מתישהו. إنه إحنا لازم تعلمنا من البرنامج بالآخر إنه إحنا لازم نتقبل الآخر نتعاون معه ونكون متسامحين مع بعض، مش نكره بعض، بالعكس نحب بعض.
לאהוב אחד את השני, כי אם אנחנו נאהב אחד את השני לפני השלום עם האויבים, אז דברים יתחילו להסתדר. אני לא רואה שזה יהודי, או שזה ערבי, או שזה דורזי, או שזה מוסלם. אני קודם כל רואה אותו כבן אדם. צריך להסתכל פה בלב. זה באמת מה שחשוב.